אלו הן התמונות של תקיפת המתקן הימי של הקומנדו של ארגון הטרור חמאס ברצועת עזה. הלילה סמוך לשעה 4 לפנות בוקר יצאו מטוסי חיל האוויר לתקיפה של מספר מטרות טרור ברצועה. מטרה מרכזית מנהרת טרור זו המנהרה העשירית במספר שצהל משמיד מאז מבצע צוק איתן. בצהל הפעם בחרו לא לספק מידע על גודל התשתית, אולם הערכה היא כי מדובר באחת המנהרות היותר גדולות שצהל השמיד. עדות ליכולת של פיקוד הדרום לגלות מנהרות טרור ולהשמידן בטרם חמאס משתמש בהן. גם הפעם בחרו בצהל להפגיז אותה מן האוויר. נצל הזדמנות להביע הערכה לחיילי צהל שעושים ימים כלילות על מנת שעם ישראל יוכל להמשיך בשגרה, בשקט, בביטחון. בצהל לא הסתפקו בתקיפת המנהרה וכלי טייס ביצעו שורה של תקיפות נוספות. זה כבר הסרטון השערורייתי שהפיצו מחבלים מרצועת עזה. שלשום בבוקר חוליה של עד 10 מחבלים חודרת לשטח ישראל מרחק של 30 מטר. החוליה מגיעה עד לתצפית צלפים של צהל שהייתה ריקה ומציתה אותה. בצהל אומרים כי החוליה הייתה תחת מעקב צמוד, אולם סרבו להסביר מדוע היא לא נעצרה או נתקפה בעת ביצוע החדירה וההצתה. אני מציע לתושבי עזה לשאול את עצמם למה יש שיפור מתמיד ביהודה ושמרון ולמה יש הדרדרות ברצועת עזה. והתשובה זה הנהגת חמאס. מדובר צהל נמסר, צהל רואה בחומרה רבה את המשך הניסיונות היומיומיים של ארגון הטרור חמאס לפגוע בתשתיות ביטחוניות בשטח ישראל, תוך איום על ביטחון התושבים והחיילים, ונחוש להמשיך ולממש את משימת ההגנה ולהבטיח ביטחון לאזרחי ישראל. כמו בשאר המקרים, גם כאן צהל מבהירים כי מי שאחראי על המצב ברצועה זה חמאס. לצד זה, הוחלט בצהל לאפשר לצורך סיוע הומניטרי מעבר של פצועים מרצועת עזה לירדן. אתמול הועברו מעזה 22 פצועים וקרוביהם לצורך קבלת טיפול רפואי בירדן. המעבר תואם על ידי יחידת תיאום פעולות הממשלה בשטחים, בבקשת המלך הירדני ובתיאום עם הדרג המדיני.